So he's looking at the little girl. Yeah. Hi. Look at this guy's butt. אין בו, אני הייתי מתאשפס חודש. ראית איך הוא לא יכול להכין את היד לשרן? הוא היה שמיפה למטה. אתה ראית שהוא שכב ככה ושם את היד, ראית את ההצברות שלו עקומות, אחי? אתה שמת לב, הכל שבור, אחי. אני רק מקבל שהגנת תוקף כמו שהאמיר נכנס בו, רק לקבל אחת כזאת שאתה שופט שבוע על המיטה. אריה לא בינה מתי 17 שנים, אני כזאת מקבל איזה... הצבעות ככה, הזרת שלו הכי ככה. גם שאתה עושה ככה, אתה משאיר את זה לפרטים שלך. I know. Flirty! Say hi!